שלום לכם, קוראים לי ג'וני אבאיה, אני מורה דרך במדינת ישראל, מוסמך, שהבאתי תיירים למערת המכפלה בחברון, 15 תיירים מגרמניה שרצו להיכנס למערת המכפלה עם המדריך שלהם, בכניסה למטה, במדרגות, איפה שאני עומד פה, מאחוריי, אתם רואים את המדרגות, ואת... מערת המכפלה. פנו הנה שני חיילים נחמדים שעושים את העבודה שלהם נאמנה וביקשו ממני להזדהות. הזדהיתי בתור מורה דרך בשמי, ג'וני אבאיה. שאלו אותי אם אני יהודי. אמרתי לו, אני נוצרי. אמרה לי, אם אתה נוצרי-יהודי. אמרתי לה שאני לא מכיר הרבה נוצרים יהודים אלא משיחיים אבל אני ערבי נוצרי מחיפה חידדתי מאיפה אני בא ומה השם שלי ושאני מורה דרך מוסמך מטעם משרד התיירות גם ראתה את הטאג שלי עם מספר הרישיון שלי ובכל זאת הקצין לא הרשה לי להיכנס אלא הרשה ל-15 נוצרים מגרמניה להיכנס ולנוצרי מהארץ לא הורשה להיכנס למרות שהוא מורה דרך שבא להסביר לתיירים שלו את חשבות המקום הזה ליהדות וגם לאסלאם. התקשרה לקצין והסבירה לו פעם, פעמיים, שאני פה לא פעם ראשונה ולא פעם שנייה ולא פעם שלישית ואני עולה כל הזמן למעלה התשובה הייתה חדה וקצרה, אני לא עולה למעלה. ביקשתי הסבר, למה אני לא עולה למעלה? האם אני... בגלל שאני נוצרי? הרי 15 נוצרים עלו למעלה. והם מגרמניה. אני נוצרי מהארץ, לא הורשיתי לעלות לגרמניה. האם בגלל שזה אני ערבי? לא מספיק שאני אזרח ישראלי, לפי משורת הדין, עם תעודת זהות, עם... דרכון ועם רישיון מורה דרך מטעם משרד התיירות. כל זה לא עזר לי לא, לא לעלות למערת המכפלה, לא עזר לי לעלות את דרג המדרגות הזה כדי להסביר לתיירים מלמטה מה הם רואים. אפילו את זה הוא לא אפשר לי. אני לא יודע איזה סיכון ביטחוני הבאתי עליו, על אחריותו. כדי לעלות למערת המכפלה, או אפילו רק את גרם המדרגות הזה, שמוביל לי שמה, כדי להסביר לתיירים. ביקשתי בכל דרך אפשרית, נימוסית, להרשות לי. נפלתי על אוזניים ממש אטומות. גם ביקשתי שיבדוק אותי, גם לא עזר. והנה, הוא מסר לי רק את השם שלו. את המספר האישי שלו, ולך תתלונן. ואנחנו נדאג להתלונן ולהביא את זה עד, עד הדרג העליון ביותר, גם עד לדרגת השר, לעיתונות, לטלוויזיה ובכל מקום. שאפשר להגיע אפילו עד ראש הממשלה. אני רוצה להביא את זה עד למעלה כדי לקבל את ההסבר הנאות על מישהו ש... מסביר את המדינה הזאת שהיא מדינת ישראל, מדינה של כולנו ולא מורשה ומופלה לרעה בגלל שהוא ערבי. תודה רבה.